השלב הראשון, אנחנו מתחילים לבנות את שובר הגלים הראשי. סלעים בגודל של 15-20 טון בתחתית הים, ועל הסלעים האלה הונחו עוד סלעים בגדלים שונים, וכך נוצרה סוללה. הייתה פעם סערה גדולה. הבאגר הגדול, המנוף הזה, כתוצאה מזה שהגלים סחפו את האבן, התחיל לטעות עד צידו. נאלצנו בגלל הגלים החזקים פשוט לצאת משם, כי זה סיכן את חיי האנשים. הצוות שלנו, אלה שברחו בנוספים, נכנסו לשובר גלים בזמן הסערה עם טרקטור כבד, הגנו אותו עם שרשרות ועם קבלים לקוביות בטון ענקיות, ואנשים ממש חירפו את נפשם. לא רק באו לעבוד כדי להתפרנס, אלא חיו את העסק הזה, בשבילם זה היה הכל.